ערב טוב לכם מאצטדיון טדי הכמעט מלא. האוהדים הצהובים שחורים במספרים פנטסטיים למשחק של גביע הטוטו. בית"ר ירושלים נגד הפועל חיפה, חצי גמר גביע הטוטו. אחת מהן תפגוש בגמר את הפועל תל אביב. אבל עכשיו בואו נראה את מוזי מסדר אולי לבית"ר את שער היתרון. כלוא פנימה! הרגש בטדי עולה על גדותיו בפעם הראשונה הערב. בית"ר ירושלים 1, הפועל חיפה 0. מוזי מבשל לכלוא את הראשון והקהל בעננים. אנחנו נהנים מכל רגע. עוד רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. בית"ר רוצה את השני. עומר אצילי עכשיו בורח לקבדה, הולך על בעיטה. אני משתגע! איזה בומבה של אצילי! לחיבורים! מה זה היה? תגיד לי, שכטר! עמיחי, תחבק אותי! איזה שער! מדהים! עומר אצילי בגדולתו! ובית"ר ירושלים מתפוצצת על המגרש! 2-0 לצהובים שחורים! ירין לוי! וואו! עוד שער לפנתיאון! מה קורה פה, תגיד לי? 3-0 לבית"ר ירושלים! ירין לוי מזעזע את טדי! עוד שער שיהיה מועמד לשער העונה! אבל מוזי לא עוצר. הנה המסירה לחוגי, אצילי מימין, חוגי! 4-0 בית"ר ירושלים! מי יעצור את החבר'ה בצהוב שחור? הללויה, עמיחי! איזה שערים יש פה, כל אחד בצבע. דור חוגי מול האקסיט, חוגג כל הדרך לגמר גביע הטוטו. בן שימול, עדיין בן שימול, פנדל! ידע לסחוט את הפנדל הזה כמו שצריך. הירושלמי במקור עושה את ה-5-0! 5-0 בית"ר ירושלים! תראה איך הוא הולך לקהל! ותראה את השמחה של שועה ומיכה ששמחים בשבילו. איזה רגע גדול! איזה יופי! זיו בן שימול מעלה את בית"ר ירושלים ל-5-0 מטורף. הנה השריקה לסיום הערב הנפלא הזה כאן באצטדיון טדי. אי אפשר להתכונן יותר טוב לליגה ממה שבית"ר עשתה הערב. 5-0 מבריק ועלייה לגמר גביע הטוטו מול היריבה הגדולה, הפועל תל אביב.